איתו אנחנו נהיה. זהו זה, הכל עבוד. לפי החישובים שלי, בעוד 5 שניות העולם יקרוס לתוך עצמו. אז בטח לא יהיה אכפת לכם לשמוע שיש לכם איידס, אה חבר'ה? לכולכם יש איידס, אבל מה זה משנה? עוד 5 שניות העולם נגמר, אה? אופס, שכחתי לחשב את השארית, הכל בסדר. זהו זה.